אומרת אתה לא רוצה להתחתן איתי? דייט שני, את כבר מדליקה את ציר הלחץ. אני מלחיצה אותך קורקי, ואני עשיתי קעקוע שלנו על כל הגב. איזו מטומטמת. מי זאת? משפחת אלמן, הנה תראי, נתקע להם האינטרנט. ככה זה כשכולם יחד גולשים בכל הסמארטפונים והטאבלטים, לא יעזור להם גם 1000 מגה. אתה חונק לעצמך את המרשתת. אתה לא תשים להם את הקבל תתאים, אתה שומע אותי? אז מי ישים? אין לי ברירה. אם גולשים מכמה מכשירים במקביל, לא סוחב אינטרנט רגיל. זו אקסיומה. זה הרינגטון שלי. תשאיר איתי. בזכות הקבל התת-ימי, לקוחות רשת הפאוור NGN גולשים בביצועים מהטובים ביותר, גם בגלישה מכמה מכשירים במקביל. למבצע סוף הקיץ, חייגו עכשיו, בזק בינלאומי.